מהדברים ולחוק קדוש. מצוות קדוש מן התורה. זכור את יום השבת לקדשו. אמרו רבותינו, זוכרהו בדברים, בכניסתו וביציאתו. כאדם שקבל פני המלך, בואי שבת מרקטה. קבל פני המלך, כשנכנס, יוצא לקראתו. כשיוצא, מלווה אותו. כך כן לשבת. מצווה לקדש אותו בדברים. לומר דברי שבע. זה הסתדר הקדוש שלנו אומרים. ברוך אתה השם, בקדש השבת. לכן, מצוות עשה לומר את זה. צריך לדעת שכל בני הבית חייבים בזה. ושהוא מקדש, מוציא את כולם את חובתם. שומע כעונה. שומע את הקדוש, יוצא את חובתו. הוא מכוון להוציא אותם, והם מתכוונים לצאת. לכן, יכול להוציא אותם את החובה. אמנם הוא מקדש, אבל מקווה להוציא את כולם את החובה. לכן, בני ביתו, שהם שומעים את הקדוש, יוצאים את החובה. גם הם חייבים. אישה חייבת בקדוש. יש לנו כלל, כל מצוות עשה שהזימה גרמה, נשים פתורות. מצוות עשה. אבל מצוות לא תעשה, כולם חייבים, כולם שווים. אין נפרש בין איש לאישה. כך נאמר בתורה, איש או אישה, כי יעשו מכל חטאות האדם, אשר לא תעשינה. ולא תעשה, אין נפרש בין איש לאישה. רק בעשה, יש הבדל. כמו תפילין, שם למדנו את זה. לוקש התורה, כל התורה זה התפילין. ועד לאות על ידך, וזוכר מן עיניך, למה תהיה תורת השם בפיך. כל התורה לוקש התפילין. כמו שתפילין נשים פתורות, למה? לזמן גרמה. נשים תפילין בחול, בשבת לבנחים, על המועד לבנחים. בכאן שהוא זמן גרמה. זה תפילין בעקרו ביום. ושמרתה החוקה הזאת למועדה מימים וימימה. המסעת תפילין ביום, לא בלילה. לכן נשים פתורות. למה זה זמן גרמה? יש לו זמן קבוע. והוא יודעים לכל מסעות גרמה נובדים בפסוק הזה. למשל, יש לנו למשל שופר, זה זמן קבוע בראש השנה, נשים פתורות. לולב, זה זמן גרמה, זה זמן קבוע בחג הסוכות, נשים פתורות. כל זמן גרמה, נשים פתורות. אף על פי שנשים באות לבית כנסת ביום ראש השנה, בעזרת נשים, ושמעות שופר, זה חסידות. עושים בשביל הדין. לא בכל דבר יכולות לעשות ככה. יש דברים יכולה לעשות. כמו שפר ולאו, לעשות בלי ברכה. אבל כשועה וחזן, אין אפשר בזה. אבל תפילין, אם תרצה אישה לבוא בוש תפילין, לא מרשים לה. למה? הרבה פעמים אין ידים נקיות, אחרי תופעי בלדים שלה, לכן לא מנחת פנים. או תלית, לא טובה של תלית, אינה לך משסית. למה? גם שם זה מה גרמה. כתוב, ראיתם אותו, פירת כיסות לילה. ראייה. והיא פתורה מהתלית. אז נעשה בגש לאיש. לא יהיה כדי גבר על אישה. לכן, נשים לא יכולות להיות תלית. לא תלית ולא תפילין. יכולה להתפלל, חייבת להתפלל. אבל לא מניחה, בלי תלית תפילין. קראת שמה, יש לזמן גרמה. חיוב בוקר, ובשכבך ובקומך.
בבוקר גם כן יש זמן קבוע. עד 3 שעות של היום. גם של הלילה יש זמן קבוע, רק בלילה. אז זה זמן גרמה. נשים פתורות. אבל נהגו לקרוא קריאת שמע. נקבע עליהם עוד נוחות שמיים. נהגו. אבל זה לא חובה. כל זמן גרמה נשים פתורות. אז עכשיו הקדוש זה זמן גרמה. זה זמן קבוע, זה שבת. אז נשים פתורות. לא. נשים חייבות בזה. למה נשים חייבות? קדוש ברוך הוא נתן תורה לעמו ישראל. אמרת 10 דברות. בפרשת יתרו כתוב, זכור לציון בשבת הקדושו. פרשת רבי חנן, יש 10 דברות. שם כתוב שמור. מה זה? ובתינו אומרים, זכור ושמור, בדבור אחד נאמרו. זה רק קדוש ברוך הוא יכול לעשות. בסדר, האדם לא יכול. הוא אומר ביחד, זכור שמור. אבל לא יכול לומר ביחד. קדוש ברוך הוא אמר את זה בבת אחת. למה בבת אחת? שילמדנו הלכה. כל שישנו בשמירה, ישנו בזכירה. שמירת שבת, זה לא תעשה. לשמור את השבת. שחייבת לשמור שבת בכל מלאכות של התורה. אין הבדל בין הבנה ובין איש. מי שישנו בשמירה, ישנו בזכירה. לכן נשים חייבות בקדוש. יוצא מהכלל. לכן חייבות בקדוש. ממילא, האיש שמקדש את ביתו, הוא לא מתכוון רק בשבילו, אלא גם להוציא את האחרים מדי חובתם. אשתו את בנותיו, זה נושא את נעובה. כן, לכן, מטעם זה, יש לנו כלל. כל מצווה שאדם יוצא את חובתו, לא אומר ברכו ברשימו. כדי שהוא מכוון לצאת, ידחו את הברכה. אז אסור לו להפסיק באמצע. אני שומע כעונה. כשהוא שומע, שאני אומר ברוך אתה השם, כאילו אמר, ברוך אתה השם. אם יגיד ברוך הוא ברוך שמו, איך זה? מפסיק באמצע. כמו אדם שמברך שהכל נהיה בדברו, אומר, ברוך אתה השם, מורה נפשות, ברוך הוא ברוך שמו. יכול להפסיק באמצע הברכה? שומע כעונה. כך כותב רבי שמואל אבו הב, בספר דבר שמואל. כך כותב הגאון בעל נידוע ביהודה, בספר דגן מרדכי. דגון מרובה. כך כותב הגאון רבי דוד פרדו, ספר של שנים לדוד. הרבה פוסקים כתבו את זה. רבני אשכנז ענית כולנה. כולם כתבים את זה. הגאון רבי זלמן כתב, מי שענה ברכו וברוך שמו, לא יוצא את חובתו. כך כותב הגאון אפשטיין, בעל ערוך השולחן. מי שאמר ברכו וברוך שמו, לא יוצא את חובתו. גם הרב פיינשטיין בדורנו כתב בספרו, מי שאמר ברכו וברוך שמו, לא יוצא את חובתו. אבל לא ירחק ולכת. שישתרך פעם לברך, בדיעבד, בעלים עם עין. אבל לכתחילה, כל אדם צריך לדעת את הדברים האלה. הגאון רבי שלום המשש עליו ושלום, הוא כתב בספרו, שכך מנהג מרוקו, נאמר ברכו וברוך שמו, תמיד. כך הוא אמר. ואני חלקתי עליו. כתב בספרי, הליכות עולם, הפך דבריו. נפגשנו, היינו תמיד נפגשים ביחד. היינו רעים אהובים. היה לנו אהבה כמו אחים היינו. כן? הוא ראה את הספר שלי, שאני חולק עליו. פגש אותי. כל הספרים שלנו שאתה מביא, לא היה לי במרוקו. אני לא ידעתי מזה. כן, כך נצל. שהוא לא ידע, פני שהספרים האלה כולם, חלק של אשכנזים, חלק של ספרדים, אומר, לא היו במרוקו. אז לכן כתבתי מה שכתבתי. נצל. תדעו לכם דבר אחד. רבותיי, בעיני ההלכה, כל הידידות וכל האהבה, בקפה אחד. אבל ההלכה, היא לא תשתנה בשום אופן.
כן? רבותינו אומרים, כי ידברו את אויבי בשער. מה זה בשער? שער אלא תורה, שערי תורה. שערים מצוינים בהלכה, שנעשים בכוחים, אפילו אב ובנו, רב ותלמידו, נעשים כאויבים זה לזה. כל אחד שלו, כל אחד צועק ומביא ראיות, ידברו את אויבים בשער. אף הפי כן, אתווהה בסופה. סופם להיות אהבים, ידידים. למה אין כבר את המחז ושלום, לקנטר, כבשם בשם שמיים. זה אומר מה שהאבים, זה יודע מה שמה האבים. כל שכן קשה ספרים. ספרים הם רבותינו, הם מלמדים אותנו. אז זה שייך לומר, חז ושלום, פגיעה בחברו, אם הוא פוגע, אם הוא חולק עליו. זה תורה, בתורה אסור לשאת פנים. כך אמר הגאון וילנה לתלמידו, ובחיים ובלוז'ין. היה לו שני רבנים, רבותיו. אחד הגאון וילנה, אחד גם כן, הרב רבי רפאל הכהן, עבדים בהר מורג. היום כרבו. וכשבא, יש לו ספר חוט המשולש. מביא את דברי רבו, רבי רפאל הכהן, וחלק עליו. מרבה לי את מה הרואה, איך חלקתי על מורי ורבי, כך קיבלתי מרבנו הגאון וילנה, שבתורה אין מסופנים. צריך לחזור, כל אחד אומר לדעתו. והווה מתאבק ועפר רגליהם, מתאבק, לשון מאבק, שיעמוד לדעתו. אם דעתו ככה, רק יודע על האמת, אם הוא רואה ש... שהוא לא צודק, זה נחר. אבל כשהוא חושב שהוא צודק, נכנע לסוף. לכן, גם מה שאמרתי, מושא שבת שעבר, בעניין רבנו תם, הבאתי כמה פוסקים שסומנים ככה. יש 20 פוסקים ראשונים כמו רבנו תם. בעצב העם, מרן. שחן ארוך. פסק כמו יעת רבנו תם. שמושא שבת, צריך להחמיר. אנחנו כמנתנו לחמורה. מושאי שבת לא לעשות מנחה עד 72 דקות אחרי השקעה. זאת אומרת שרבינו שם. והבאתי, גם בספרי כתבתי זה, הבאתי שהגאון בחיים אבו אל-עפיה חי לפני 300 שנה. החרים, הוא היה עבדים באזמיר, טורקיה. והוא החרים מי שיעשה מנחה מוצאי שבת קודם שעה ו-12 דקות. 4 מילים, כל מיל 18 דקות ו-72 דקות. הוא עשה חרם מי שיעשה מנחה באותה שעה. ומה היה? היה רבי שמואל לניאדו, אבדי של חלב, הרנצובה. עיר גדולה של חכמים ושל סופרים. הוא שמע את הדברים האלה, כתב לו, שמעתי מה שעשה מורנו ורבינו להחרים מי שיעשה מלאכה, ואני בדגלה ועבורה. גם אני עשיתי כדבריו, והכרזתי בירם סובה. כל מי שיעשה מלאכה תוך 72 דקות, יהיה בחרם. והלכתי בעקבותיו. וכותב גם תלמידו של רבי שמואל לנדו, הרב רבי צדקה חוטין, של ספר צדקה ומשפט. כתב, גם אנחנו ככה עושים. כל הדברים האלה אני אבא כתבתי כתב בספרי. נפגשתי. רבי שלום משה לא יודע מזה. והוא כתב בספרו שזה חומרה, זה קצוניות, זה לא צריך. עשו כמו המנהג. בקש אותי, אמר לי, אני לא כתבתי ככה, אתה חלקת עליי. דע לך, כל הצורים שאתה מביא, לא היה לי במרוקו. אין לי אותם. לא יודעת? עכשיו שראיתי את דבריך, ראיתי. והמשכנו להיות בידידות, באהבה, עד הסוף. עליו שלום, עד סוף ימיו.
היינו מזדמנים כמה פעמים בחופות, והיינו חותמים שנינו עדים, שנינו חותמים. לא רוצה לתת, הוא היה 10 שנים יותר גדול ממני, לא רוצה לחתום לפניי. כשהחלטתי אותו שיחתום לפניי, הוא חתם למטה, שיני מקום למעלה שאני אחתום. והענבה שלו. זה אהבה, זה ידידות. אני לא מתכחש שיהיה גאון. אני נלחמתי שהוא יהיה רב ראשי בירושלים. אז הייתי הרב הראשי, והיה לי השפעה. והוא היה מועמד לרב ראשי בירושלים, כנגדו היה מועמד הרב דוד שלוש מנתניה. והוא הרב דוד שלוש, זה מקטטו בארץ ישראל, קטטו בירושלים, חונך בשבא פרוסף, יחד איתי. והנה, אני הבאתי את הרב משש, והיו בחירות. בחירות, לעשות כל אחד כמו שרוצה. אז היה בעירייה, הם בחרו, הלו שליש בחרת העירייה, שליש מעשה הדתית, שליש הגבאים של בית כנסת. היה אחד יושב ראש אחדות העבודה, חילונים, הוא היה יושב ראש, למרות שהוא היה לשמיים, היה שומר תורה ומצוות, אבל בשביל העבודה שלו, תחת שמה. והיה תחת ידו, במפלגה, עוד שישה חברים שכולם צריכים להצביע בבחירות. ואני שמעתי שהוא בגוף הבוחר, הזמנתי אותו. ביקשתי אותו שיצביע, שיאמר לכולם שיצביעו בשביל הרב שלום משש. והתחילו להתווכח איתי. אמר לי, תראה, כל הכבוד, אתה אומר שהוא רב גדול, רב גדול. אבל הרב דוד שלוש, מנוער, הוא בארץ ישראל, בירושלים. יודע את המנהגים שלה, יודע את כל המנטליות שלה. אתה מביא לנו אחד במרוקו. הוא היה אז במרוקו. רק לפני כמה חודשים בא. זה מסכן, לא יודע המנהגים שלנו. תעזב אותנו, למה נבחר בו? נבחר באחד שהוא ותיק בארץ ישראל. והתחלתי להתווכח איתו. התווכחתי איתו בסוף דבר אחד. מי המועמד שתומך בו, רב גורן, אז היה הרב הראשי? מי תומי? דוד שלוש. ואני תומך בהרב שלום השש. אז אמרתי לו, תראה, היה שמו רבי אהרון נרגעון, זה שאני אומר לכם. אחיו של המשורר משה נרגעון. הוא למד בפורת יוסף. ונשמר שאר משה שומר תורה ומצוות. אבל בתפקידו היה, תחת ידו, 5-6 מילה של אחדות העבודה. מה הם מבינים? מה שאומרים להם עושים. כן, בסוף אמרתי לו, תשמע רבי אהרון, אנחנו ידידים. מקטנותינו למדנו יחד. אנחנו ידידים. אתה רוצה שכולם יגידו שהרב גורן נצח? ואני נשארתי ככה מנוצח? ככה אתה רוצה? אמרה, כבשת אותי. תקף ומיד נתן הוראה לכל החברים שלו להצביע בעד הרב שלום משש. אני רוצה לספר לכם את זה, למה? בשביל שתדעו שיש לי איתו אהבה. לא, אני חולק עליו בשביל איזה אינטרס, איזה כבוד. פני שיש, לא הבינו אותי. אמרתי בשבוע שעבר, עננן רבנו תם, שלא סבורי כמו רבנו תם. הרב שלום משש לא סבר ככה. פני שלא ראה את הספרים האלה. אמרתי, לא ראיתי, הוא בעצמו הודה לי. לא ראיתי, אין לי ספר של בחיים אבו אל-עפיה, של רבי שמואל, לניאדו, רבי סדקה חוסין, כל הספרים שאתה מביא, אני אין לי. טוב, הוא התנצל.
נשארנו ידידים עד הרגע האחרון. לא הייתה חופה שהיינו יחד באיזו ידידות, באיזו חיבה, היו נפגשים. אנשים חושבים שאני חצי שנה מזלזל בו, חלילה. חלילה, היה רב גדול, מעוזם גדול, אבל יש ספרים, מה אפשר לעשות? התורה לא מחנפים לשום אדם. לא ידידות קובעת, לא אהבה קובעת, אלא האמת תורה דרכה. למה אני אומר לכם את זה? ספרו לי, אני לא ראיתי, ספרו לי שהיו איזה אנשים שלא הבינו את דבריי, פרסימו פסקבילים, שאני חס ושלום פגעתי בכבודו שער השלום משש. איזה טפשים. אני דברתי בלי הלכה. הלכה אין מסופנים בדבר. אבל הידידות זה לחוד באהבה, אהבה בלי מסרים. כולם יודעים שאנו נפגשים יחד באיזה אהבה, באיזה חיבה. כן, אני אזזל בו, למה אזזל בו? אני נחמתי עבורו שיהיה רב ראשי ירושלים. ברוך השם הצלחנו. היה אז גם כן הרב סעיד זולטי. הוא היה מעמד אשכנזי. שני רבנים בחרו ביחד. הרב משש והרב זולטי. שני נבחרו ביחד. גם על הרב זולטי יהיה מאבק. הרבה לא רצו אותו. אמרו, זה קיצוני, זה לא אוהב ספרדים. וגם כן, התחלתי בשבילו. זה לא נכון. אני מכיר אותו אישית. הוא אוהב ספרדים, הוא אוהב תורה. גאון, אין כמוהו. היה מעמוד אחר, אני לא רוצה להגיד שמו. כן, והיו נחקו לשני מחנות. אבל השפעתי, גם כן. גם על זה, זה רבי אהרון, נרגעון, גם הוא נצר לשל שני. ואמרתי לו, זה מעמד שלי, זה הרב בסעי זולטי. אבל שמעתי שהוא צוני ספרדים, כל מה ששמעת לא אמת. אני יושב איתו, אני מקורב איתו, ואני יודע אותו. ושמעו לי, שמעו מקולי, ונצחו שניהם, נבחרו שניהם, הרב סעיד זולטי והרב שלום משש. אחרי שנבחרו, אני יושב בביתי, יושב לומד, פתאום מפתיעים אותי. באו להודות לך שאתה טרחת בשבילנו. זה בלילה הראשון. תכף אחרי הבחירות, בואו לברך אותי. אני עוין, חס ושלום. אני ידיד שלהם, אני אוהב שלהם, אבל התורה למענה מהכל. הם מחנכים בה לשום אדם. לכן תדעו, כל זה אני מספר לכם, לא, אני לא כוונתי חס ושלום, חלילה, לפגוע בכבודו שערה משש. אנחנו אוהבים ידידים, וכל מה שדברתי רק הלכה. מה הלכה? אשר לדברת אויבים בשער, נראה כמו אויבים. בסופה אצבע, בסופה. זאת אומרת שאנחנו אוהבים. יש הורה. ואין לדבר הזה ידידות, אהבה, מעל כולם האמת. שומע כבודו? העיקר, האמת. נכון, מנסים, נכון? אתה היית באותו הזמן. שכננו, היה טדי קולק, היה ראש העיר. שכננתי אותו שיסכים עליהם. זה לא לרוחו, הוא היה רחוק. ואני השפעתי עליו שיהיה מועמד הרב זולטי, כן. והיה עוד אחד, היה שר קול, משה קול, היה שר במדינה. קראתי אותו, רכבתי אותו לסודי, רק השפיע, אתה יודע קודק, והוא נתן הוראה שיצפיעו באדם. אז צריך להיות בכל הייתי מעורב בעניינים. אני יודע אם אתם זוכרים.
זה כמו היום אני יודע את זה, כמו רואה את זה. כן, מה היה לכוונה? מי היה? הוא הרב משאש, הוא דודי, בן דודי, מה, לא קרוב? אבל בתורה אנחנו קרובים. אותו דבר הרב ג'ורתי. מה הוא? הוא קרובי? אני כל כוונתי הייתה לשם שמיים. בשביל שהוא יכול, כשנבחר, עשה פעולות נוראות, שמירת השבת, כל זה, בתי המלון. היה פה הכל פרוץ. היו מחכנים שבת, היו עשו כל מיני דברים. והוא עמד בפרט, וסדר את הכל על הנכון. הוא היה תקיף, תקיף, באורייתא, חלק לאורייתא, זה היה רב ג'ורתי, עליו שלום, מנחתו בגן עדן. נחזור לעניין שלנו. עניין קדוש. נכון, כל בני הבית חייבים. אם חס ושלום בעל הבית מרגיש טוב ורוצה שאשתו תקדש, הוא ישמע את הקדוש. הוא אין לו כוח, מסכן שוכב. רשאית האישה להוציא את בעלה ידי חובתו. למה? הרי האישה חייבת. מי שלא מחייב לא מוציא את החיילים ידי חובה. אבל היא חייבת. אמרנו, הסברנו. חייבת בקדוש, חייבת בהבדלה. שניהם למדו מהפסוק, זכור, תום שמעת קדשו. על כן, בשביל זה, יכולה האישה להוציא לחובתה, לחובתו אצל האיש. אם הוא לא כל כך מרגיש טוב, לא יכול לקדש. או שהוא לא יכול לאכול. רבותינו קבעו, אין קדוש, אלא במקום סעודה. צריך שוכל סעודה, והוא לא יכול, לא מרגיש טוב, אין אותה בו לא יכול. איך יקדש? היא מקדשת והיא אוכלת. אחרי יכולה לקדש, להוציא אותה ידי חובה. כל מי שחייב, מוציא ידי חובה. כך פסק מרן, בהלכות מגילה. נשים חייבות במקרא מגילה בפורים, למה שאף הן היו באותו הנס. הם גם כן היו בתוך הנס. הרשע האמן בקש להשמיד להרוג ולבד, טף ונשים, הכל. לכן גם היו בתוך הנס. לכן, כמה שהיו בתוך הנס, חייבות במקרא מגילה. זה גמרא, נשים חייבות במקרא מגילה. כן, חייבות, כוסף מרן, שמוסעות את האנשים מדי חובה. אם יש למשל איזה כפר, אין שם אנשים כולם פשוטים וזקנים, חקלאים פשוטים, ויש שם איזה בחורה למדה בבית יעקב, יהודת, או למדה אצלנו, בסמינר שלנו, אצל הרב לסין, יש לו סמינר, והבחורה יודעת טוב, יודעת לקרוא. כן, רוצה לקרוא להם, להוציא אותם מדי חובה. רשאית. זאת אומרת, לא כבוד? מה זה לא כבוד? אני חייבת כמוך. מה הבדל? יכולה להראות, ומברך להוציא את החובה. לא הוציאו מהכלל, רק שלושה. חרש, שוטה וקטן. זה משנה. מסכת מגילה יוטט, הכל כשרי נקרא את המגילה. חוץ מחרש, שוטה וקטן. אלה אין להם דעת, חרש שוטה וקטן. קטן גם כן, לא מוציא את החרים מדי חובה. אפילו הוא קטן, נגיד, ב-12, קרוב ל-13 שנה, והוא פקח, נבון, יודע בעל פה, יודע את הכל. הוא רוצה לקרוא, לא. תהיה בר מצווה, בכל הכבוד, נקבל אותך. אתה לא בר מצווה? לא. למה? הקטן לא חייב. מה אתה חייב מצוות? בר מצווה, מה זה בר מצווה? ב-13 שנה. זה הלכה למשה מסיני. הגיל של בר מצווה, 13 יום אחד. לא קודם. לכן,
כוח שהוא קטן, אפילו בין 12 שנה, הוא בקי ויודע, חכה, אין דבר. עוד שנה תחכה, תקבל אותך בכל הכבוד, בכל הכבוד, בזרועות פתוחות. קטן לא חייב. תוספות מקשים קושייה. כתוב במשנה, הכל חייבי, הכל כשרים לקרוא את המגילה. חוץ, חרש שוטה וקטן. תוספות מקשים. חרש שוטה טוב, אין להם דעת. אבל קטן, בצפה לחנך אותו. כן, הוא חייב את לבנן. למה אני מוציאה? בכל קראת מגילה זה מדרבנן. למה לא יוציא את האחרים ודחו אותם? זה יקשו את השפות. תרסו את השפות, תרוס פופל. קטן, זה תרד רבנן. למה? אפילו בסוד דאורייתא, הוא חייב מדרבנן. במגילה, יורד עוד דרגה, למה היא מדרבנן? תרד רבנן. והאיש חייב חד מרבנן. בכל המצוות חייב מדאורייתא. במגילה חייב אחד מרבנן. לאטי תרד רבנן ומפיק חד רבנן. זה דברי התוספות. אבל הרמב"ן תורס משלו תירוץ נכון. אומר, דע לך, התורה שאמרה לא תסור מהדבר שיגיד לכם מן ושמאל, ומצווה לחנך את הקטן, המצווה היא של האבא. הקטן הוא פטור מכל המצוות בכלל, לא דאורייתא ולא דרבנן. התורה לא מחייבת אדם שאין לו דעת, עוד לא הגיע לכלל דעת. אז לכן הקטן הוא פטור מדאורייתא ומדרבנן. הוא לא חייב כלל. אז בוא תגיד, יבוא הקטן, יוציא דחובה אנשים. אנשים חייבים את רבנן, והוא לא חייב אפילו את רבנן. איך יכול להוציא אותם? זה דברי הרמב"ן. מסכימים איתו הריטב"א, המאירי, כל זה במסכת מגילה. הר"ן כתב את זה במסכת קדושין ל"א. שם כתב את הדין הזה. שהחובה היא החובה על האבא. הוא חייב לחנך את בנו. אבל אין מצווה על הבן, לא מדורתא ולא מדרבנן. מאיפה כל עניין של רבנן? לא תעשו בני דבר אשר יגידו לך ימין ושמאל. כן, זה לא תסור, זה אדם שהוא בר חיובה. אבל הקטן שהוא לא בר חיובה, מה זה לא תסור? ובשבילו הכל פטור, הכל פטור. לא נעשה במצווה עד שיהיה בגיל 13, זה לאחר משה מסיני. לפי כך, כשהוא קטן, לא יכול להוציא את החובה. יש פעמים, לא עלינו, איזו אישה שהיא אלמנה, מת בעלה, והיא לא יודעת לעשות את הקדוש. מזמינה שכן שלה, שידע קדוש. חייב ללכת, או הוא, או בן שהוא במצווה. אם הוא לא רוצה ללכת, אז רוצה לשלוח ילד פחות מבר מצווה. יש לו בן, בן 12 שנה, והוא חכם, פקח, לא יכול. יש עוד דבר. יש פוסקים רבים שאומרים שאדם שהתפלל ערבית בליל שבת, יצא אל חובה קדוש מהתורה. למה? כדי ששמר בתוך הקדוש, בתוך הערבית. אמר בערבית, ברוך אתה השם בקדוש השבת. הנה, זכרת את הדברים. על כוס, חכמים תקנו כוס. בתורה איפה כתוב כוס? זכור, זכור בדברים, מספיק. באו רבותינו ואמרו, פה כתוב זכור, שם כתוב זכרו כי אין לבנון. או נזכיר את עודיך מיין, זכירה זכירה. מה להלן עם יין? גם כל עם יין. זה היין זה מדרבנן, זה לא מהתורה. לכן, מי שאין לו יין, כדי שחלפת, הלחם.
אין לו יין. לא, לא בוטל את הקדוש, אלא קדש על הפת. כי יין זה לא מדעת התורה, זה מדרבנן. על כן, כל אדם שאומר בקדוש, אומר על תפילת ערבית, ברוך אתה השם, מקדש השבת, יצא ידי חובתו. רק שהוא חוזר וקדש בבית שלו, בשביל לקיים בסוד חכמים, בשביל לקדש על היין. כך לדעת הרבה פוסקים. כך כותב הריטב"א, מסכת שבת, כ"ג, ועוד. לאור האמור, אדם, אישה נגיד, שהתפללה ערבית, ויודעת להתפלל, התפללה ערבית, ואמרה, ברוך אתה השם, הקדוש השבת, אז מהתורה יצא ידי חובה. יש פוסקים שאומרים, כן, הקטן, חינוך דרבנן, יכול להוציא אותה ידי חובה. למה? היא כבר יצאה מהתורה, שאמרה מקדש השבת, אז זה דרבנן, איפה יוציא דרבנן? אבל לא כך. אחרי שביארנו לכם דעת הרמב"ן, דיקה הרמב"ן, והר"ן, והריטב"א, והמאירי, כולם אומרים פה אחד, כאן לא חייב אפילו מדרבנן. אז איך הוא יכול להיות שאותה ידע חובה? הוא לא חייב בכלל, והיא חייבת מדרבנן עדיין. ששלחת הקדוש על היין. לפי כך, קטן לא מוציא ידי חובה. עד שיהיה בר מצווה. לפני מצווה לא יכול להוציא. כתבו הפוסקים, כמו שקטן לא מוציא את החרים ידי חובתם, לא מוציא את עצמו ידי חובה שזה מהתורה, ודבר שהוא מהתורה. למשל, בר מצווה, מתי נעשה בר מצווה? הוא נולד ראש חודש טבת. ליל ראש חודש טבת, מתחיל לחייב המצוות. לפני כן הוא קטן. אפילו שעה לפני הלילה, הוא עדיין קטן. כל שיעורים כך הם. כן, בלילה, נכנס הלילה, דקה אחת, הוא בא במצווה. לפני כן לא היה במצווה. והיה מעשה. ילד נתייתם מסכן. אבא שלו מת, נפטר, שער יתום. מי עושה בשעת פדיון הבן? זה היה בכור. בכור, בתרעם, עושים לו פדיון הבן. אבל כאן הוא, אבא שלו כבר נפטר כשהיה קטן. לא הספיק לעשות לו פדיון הבן. עכשיו הילד הזה, לפורט יוסף, חריף, פיקח, עבד מעט, ויש לו כסף. ורוצה לקיים את המצווה. הוא בן 12 שנה, הוא פקח, מבין, ורוצה שעשה את המצווה. שאני כהן, וייתן לו 5 שקלים, יבדיל את עצמו. הוא יכול? הוא לא יכול. הדין הוא, מי שלא פדה אותו אבא שלו, הוא היה לבדוש את עצמו. זה סגולה שיחיה. חס ושלום, אם לא, תבוא לסכנה. פעם אחת, איש אחד, שאבא שלו לא פדה אותו, הוא היה בכור. והיה בגיל 18 שנה. וחלה מחלה כבדה, מחלה קשה מאוד. בתוך חליו התחיל לצעוק. תפדו אותי, תפדו אותי, תפדו אותי. אבל אני חכם. קראי שאבא שלו לא פדה אותו. תכף מיד באו, נתנו לו כסף 5 שקלים בידו, נתן את זה לכהן, למחרת נהיה בריא. זה פדו בחינם. התורה אמרה, שהוא יהיה נפדות אותו. ואם לא פודים אותו, אחת השלום, שהוא יהיה בסכנה. כן, עכשיו זה הילד. הוא ב-12 שנה, הוא פקח, נבון, ויש לו כסף. הוא עושה לבדוק את עצמו. רשאי או לא, בא בספר הגאון רבי יוסף חיים,
ספר הברכות אומר שהוא רשאי, שיכול. מביא ראיה ספר מרדכי, במסכת מגילה, סוף פרק שני, כותב, יש מדעה, אמר בגמרא, סומה פטור מכל המצוות. חייב רק מדרבנן, לא מהתורה. יש מדעה, אמר. והוא פוסק אותו המדעה, אמר. כך פוסק מרדכי. אומר, כן, תגיד לי, איך הסומה יכול להוציא את בני ביתו ידי חובה בקדוש? עושה קדוש ומוציא אותם ידי חובה. הוא חייב רק מדרבנן, והם חייבים מדאורייתא. אומר, כיוון שיכול להיות שיבוא הקדוש ברוך הוא ירפא, ישלח לו מלאך וירפא אותו, ירפא, שתבעיר מעשו להשם להושיע. כיוון שיכול להיות שיתרפא, נכון יכול להוציא ידי חובה. אחר כך הוא מקשה, איך אנחנו עושים קדוש בעוד יום, עדיין לא הגיע הלילה, עדיין לא ליל שבת, היו מפללים מוקדם, במקומותיהם מפללים מוקדם, למה הלילה היה מאחר מאוד, שם השקיעה מעריכה משם עד שאת הכוכבים יותר משעה, לכן היו מקדמים לאכול. איך אנחנו מקדמים לעשות קדוש וזה? שאני שמה היא תוספת שבת מחול על הקודש. כבר שיש שבת תוספת, אז נכונים. אפילו למדעי אמר, תוספת שבת מדרבנן, מוציא ידי חובה. בקרוב יגיע הזמן של החיוב, לכן יכול לפעול בזה עוד עוד רבנן, מחוסר זמן, זמן ממילא קלטה, ממילא יבוא. כך זה מתרץ המרדכי. בא רב הגאון רבי השפעיים עליו שלום ולומד מהמרדכי. כמו פה, לא עלי לא הגיע לילה, רק מדרבנן. יוצא את החובה קדוש דאורייתא. כך גם פה, הילד הזה בן 12, ורוצה לעשות את הקדוש דאורייתא. בדיוק דאורייתא, יכול לצאת את החובה. זה מה נמנה קלתי. כך הרב רוצה ללמוד. אבל החרם מחילה, מהאחר שכתבנו, שהקטן לא חייב במצוות אפילו מדרבנן. זה לא דובר מרדכי. מרדכי מדבר על תוספת. תוספת מדרבנן, אבל איש הזה הוא חייב, הוא בר חיובה. לדעת הפוסקים שאמרתי, הקטן לא בר חיובה בכלל. אין חייב אפילו מדרבנן. אז איך יוכל להוציא את עצמו, שאחר כך חייב להגיע במצווה, חייב לבדוד את עצמו. מדאורייתא, והוא עכשיו קטן, הוא לא יכול להוציא את עצמו. כמו שלא יכול להוציא את החיימים, ידי חובה, במצוות שהוא לא חייב, כך גם כן לא יכול להוציא את עצמו. יחכה עד שיהיה במצווה, ואז יבדיל את עצמו. כך כותב גם כן, הגאון רבי יעקב שאולי ישר, ראשון לציון, לפני 120 שנה. דהיינו, שלא יעשה אלא חשב רצפה. ואומר, ואם תאמר שמי שכח שהוא בכור ולא יבדה, עושים לו טס של כסף. וכותב עליו את שמו, בכור שלא נבדה. ובתורים זה הצברו, כמו קמיה. יהיה גדול, רואים את הטס הזה, הוא רתם אותו, הוא מתחתם. מיד עושה פדיון הבן. היה גם כן, בדורו של רבי שעקו שאול, רב של אשכנזים, היה רבי שמעי סננט. הוא שמע ככה, ונהיג גם כן בעידה שלו ככה. צערנו, דאבוננו. שמלחמות שלנו, הרבה חללים שנפסרו, השאירו נשותיהם מעוברות, וידעו בנים בחורים, מי יעשה להם פדיון? פדיון לא מסוגל לעשות, אלא או אבא
או הוא את עצמו. אמא לא יכולה לבדות אותו. היא לא חייבת את הפדיון, לא יכולה לבדות אותו. ככתוב מפורש בגמרא. המצוות הבן על האב. כן, צריכים לעשות דברים האלה. של לוטס, של כסף, לחקוק עליו בחור שלא נבדה. זאת אומרת, שגדל, זה כמו קמיע. גדל, זוכרים את הדבר, עושים לו פדיון. יוכל לבשת לו, הוא אין לו כסף, מעניקים לו 5 שקלים. זה לא הרבה. 5 שקלים זה 100 גרם כסף. 100 גרם. כן, נותנים לו את הכסף, והוא פודה את עצמו. אבל כשידו קטן, לא יכול לעשות. כך כתב גם כן ביעקב שאול נשאר. יכול לעשות הוא בעצמו, ולא כשהוא קטן. עד שיהיה בר מצווה. אחרי בר מצווה, יעשה את זה. נאמר, זה פסוק. פרשה שלנו. ואברהם זקן, בא בימים, ואדומי ולך את אברהם בכל. מה זה? זקן בא בימים. אם הוא זקן, ודאי שהיה לו בא בימים. מה זה בא בימים? מספרים עליו גדול אחד, שהיה בורח מהכבוד. הזמינו אותו רב בעיר אחת, שיהיה רב שלהם. ראו שמעו שהוא גאון. נסו שיהיה רב שלהם. הוא סרף. לא, אני נוסע ללמוד תורה, לעזבו אותי. סירו בו עד בוש. ותראה, אתה יכול לזכות הרבים. אתה יכול לעשות אותו גדול. השפיעו עליו. טוב, אני אבוא. בסדר. שכנעו אותו. שיבוא לי הרב שמה. אני רוצה רק לראות את המקומות הקדושים שלכם, לסייר ביום הראשון שאני אבוא, לפני שאני אהיה רב. לא שמע, הולך בית כנסת לבית כנסת, הכל מפואר, הכל נפתח, מקדש מעט, כולם נפלאים, שמח מאוד. אבל אני רוצה לראות את בית הקברות, בית ענמין. בבקשה. נכון, אני חושב מה. הוא מסתכל במצבות. הולך עוד, מסתכל. אחרי איזה 30 שעה, אני מאוד מתפלא. בעיניי הכל מוזר. מה זה פה? מה ראית? אני ראה. זה כתוב, חי 18 שנים ושני חודשים. זה חי 15 שנה. זה חי 16. זה חי 20. מקסימום 20. מה זה? כולם יתו בשעמים כל כך? אני כשאלתי ברחוב, ראיתי כמה זקנים, זקן לבן, בני 70, בני 80. אז אלו, ראיתי לי בכבוד ש... שצעירים, אלה כואל לזה, כזה אנשים, כולם יעשו קטנים. לא ראיתי בצבא יותר מ-20 שנה. אמרו, אדוני, תסלח לנו. פה כותבים את הנשנים נטו, לא ברוטו. אני לא מבין, מה נטו מה ברוטו? מה יש פה, מסך נסע? מה אתם מדברים? אמרו לו, אסביר לך, אדוני. האדם חי 70 שנה, אבל בעניין הקדושה, שעשה מצוות, מעשים טובים, למד תורה, זה פחות. למה? הוא לא למד כל היום וכל לילה, אז עם 4 שעות. למד 6 שעות, 4 שעות, 3 שעות. אז לפי החשבון, הוא כותב בכל יום. כמה למדתי היום, כמה התפללתי, תפילה ותורה ומצוות.
עסק 3 שעות, 4 שעות, 5 שעות, כל אחד כזה כבודו. ואחר כך, סוף השבוע, יש לו בסך הכל 30 שעות. אז זה רק יום וחצי. כותב, יום וחצי. עם 7 ימים. בשבעה ימים יש לו נטו, יש לו יום וחצי. אז זה נטו. אחר כך, מגיע סוף החודש, מסכם. 4 שבועות, יש לו בסך הכל שבוע אחד. וכן, הוא חי 80 שנה, בסך הכל 20 שנה. צדק אותה ומצוות. הוא מסכם כל חודש וחודש, כמה נטו יש לו, תורה ומצוות. זה אנחנו רושמים. זה עונה מהאמת. שבה עושים מצוות, בעצמים טובים, מקבל זכר עליהם. לכן רושמים לנו את המספר נטו, לא ברוטו. אברהם זקן, בא בימים, יש זקן חרפן, בית זמנו לריק ולבעלה. פה כל יום שלו, כולו עמוס תורה, כולו עמוס מספר, כולו עשו מעשו תורים. גמרות חסדים, חסד אורחים, כל דבר מצפות. זקן, לא זקן סתם, זקן בא בימים. הכל נטו. 175 שנה, כולם נטו. זה נטו. זקן, בא בימים. יש זקן, טמבל כזה, כל ימה מרק כזה, כל ימה מרק ריק ולבעלה. הוא בן 70, ואינו 10 שנים נטו. כן, זה עדיין קטן. אבל רב הבינו, זקן, בא בימים. מספר את התורה לנו שאליעזר עבד אברהם הוא היה שליח להביא אישה רבקה, להביא אותה ליצחק. הוא הולך, כתוב שמה ויתן מים וירחסו לגליהם ויתן מספור לחמוריהם. כן? מה התורה צריכה לספר לנו? נתן מים, רחסו רגליהם. נכון, הוא בא מאובק מהרחוב. אז צריך לחשוב את הדברים האלה, מה יצא מזה? אליעזר, יש שליח נאמן. רצה שהשליחות שלו תצליח עד הסוף. כשאדם בא ומרושל, עייף מהדרך, בגלל של המרושלים, אגלו כולם מדעות אבק, זה משפיע על דברים שלו. כמו שאמרו רבותינו, מנה מכבד אותי. אדם שהוא יש לו לובש חלצות יפות, יש לו הופעה יפה, מדבר, זה הדמות שלו נקנה, קונים אותו בזהב. ושלא כך, מרושל, ככה, טבל, כמה שיאמר, אפילו מה דברים טובים, ומקבלים אותם. זה משפיע על הדיבור שלו. לכן אליעזר רצה שהשליחות שלו תצליח. יודע אלה אנשים כמו לבן, כמו בתואל, אלה מטומטמים. לא מסתכלים רק על הדברים, מסתכלים על ההפעה. אז לכן, זה דבר נעייף. אני רוצה קודם כל לעשות אמבטיה. טוב, תודה, תפדה. אחד זמנים, עושה אמבטיה, לבשת חליפה שלו, זה סמוקינג, זה מכובד, אז תדבר, כולם שומעים, אשרי הדבר על האוזן שומעת. לכן אמרו לו, טוב, תקח, תפדל, אני נפקה לפניך, כך בניך. אם לא היה עושה ככה, היה ספק, ומקבלים את דבר הבא. אבל בדרך הוא אומר, ביום הראשי אומר, אולי לא תביא האישה נלכת אחריי, כך הוא מספר להם, שאמרתי אל אדוני, אולי לא תלך האישה אחריי, להשיב את בנך? אמר לי, לא, לא תשיב אותו שמה.
למה צריך לספר להם את זה? רש"י אומר, אולי אלי כתיב, בדיבר. מה? מה שהיה אליעזר עבד אברהם נוגע בדבר. הייתה לו בת, בת שמתאימה לי יצחק, שומרת תורה, מצוות, ורצה להתחתן עם יצחק, אבל לא הרשה לו. אמרו, אתה בנו של כנען. אליעזר היה בנו של כנען. כנען כתוב עליו, ארור. אתה ברוך. לא יפה שיתחתן עם זרע ברך השם. לכן זה אי אפשר. הוא הציע, קח את ביתי. הוא היה חכם גדול לאליעזר. המושל בכל אשר לו, בתורה, היה קדם גדול. דמשק אליעזר דודה, משחה, מתורת רבו לאחרים. היה רק לומד, אלא גם מנמד תורה. היה תמיד חכב. אבל מה לא, אתה בסדר. אתה אדם בסדר. אבל אתה בינו של נקנען. אני לא יכול לקעת. יהיה מסתער. אז זה הוא מספר להם. שאני יש לי בת, ואמרתי, אולי לא תסכים האישה ללכת אחריי, אולי תנו את הבת שלי. הוא מספר להם, כדי שיגידו, יש לו בת. כן, למה לא נגיד אם לא, אחר כך יקדים אותנו, יתן את הבת שלו וגמרנו. אני אומר, יישב, יישב. אני אומר, לכן כתוב אליי. במקום אולי עם וב, בלי וב. למה? שהיה כל הזמן היה משתדל לחפש כדי שייתן זה לביתו. אומר, אבל שיקשל. אבל שיקשל. שכולם יגידו, לא מסכימים, אין לו מלברה. אמר, ונחקי את המשוואה, היא זאת. אם אין לו להסכים, הוא לא הסכימו. אבל הוא רמז להם, אם אתם מסכימים, עד רבה, יותר טוב לי. אני אתן לו את הבת שלי וגמרנו. לכן, זה הפחיד אותם. כן, זהו. האמת, הדיוק, במקום אולי אליי, שיהיה אליי, קצת דקדוק חלש. והדיוק יותר חזק, אומר נגון לבינה. בשמות נרדפים שיש בלשון הקודש, יש שני שמות. הספקות, הבעל ספק, יש שני שמות. יש שם פן, ויש אולי. מה ההבדל? אדם שרוצה שדבר שלא יהיה, אומר פן. ישמר לך פן תנקש אחריהם. פן, תגיד שאתה לא תנקש. הוא אומר, שמרו לכם, פן יפשר לבבכם. מה רוצה הפסוק? שלא יפנה לבבם. כל פן פרושו שהדבר לא יהיה. פן תאמר, פן תאכל ושבעת ורם לבביך. אתה עושה כאן. כל פן זה שנילי, לא רוצה. אבל יש אולי. אולי זה מעוניין שכן יהיה. אולי יקרה השם מקלתי. הוא מעוניין שיקרה. כן? אולי יבנה ממנה. זה שרה. היא רוצה שיבנה. רוצה שתבנה. כן? אולי הכוונה שמעוניין שכן יהיה. פן, מעוניין שלא יהיה. היה פה אליעזר, יאמר, בא אומר אל אדוני, פן לא תמיד, השעה לא תהיה אחריי. שמי לא תהיה, מה עשה? הוא לא אמר פן. אמר, אולי לא תביא, הלוואי בלבו אומר, אבל שבאמת אז נצא. אני אולי אזכה לקחת אותו. לכן אמר אולי, זה משפט אולי. כל אולי פירושו חיובי.
פן זה שלילי. לכן אמר אולי. והנה עזר קיים את השליחות שלו באמונה. הוא עשה סימנים, והנערה שאתה אומר אליה, כן, תשתף, גמליך השקה. אותה הוכחת, נעזרך ליצחק. תראו, נערה בת 12 שנה. לא הרבה, נערה 12 שנה. עדיין צעירה, קטנה, באה וקדעת שחמה. בואו אומר, לא תני לי לשתות, הוריד לתקף לקד, כך, תודה, שתי אדוני. הוא בירך שהכל נהיה בדברו ובשתה. אחרי שגמר, גם זה גמליך השאב. גמל, לא שותה כוס אחד. אתה תביא לו פח גדול, יוכתה אותו. עשרה ליטר, אוכל לא שותה. היא תעשה עשרה גמלים יש לו. כן, יש לה כוח צעירה כזאת, ב-12 שנה. לא איזה גבורה, איזה בחורה גדולה. והיא תגמל והוא יישב יעשב כמו הפנדי, והיא תלך שם לו לגמלים שלו. איזה ידע זאת? איזה חריסות? איזה אהבת חסד? כי אותו הוכחת לעבדך ליצחק. תהיה תראו את רבקה ממנו. איזה צדקות, איזה גמלות חסד. הוא יושב כמו הפנדי, ויש לו עשרה גמלים, וצריך לתת להם לשתות. שזה גורל, ששותה כל אחד פעה. כן? והוא עושה את זה? איך עושה את זה? אתה אומר, אדוני, לך, הנה פה מים. לך תקעת, תשקע את הגמלים שלך. מה אתה יושב לך כמו הפנדי? לא כך. לא אמר לך כלום. לך, גם לגמליך ישאב. עד הם כלו לשתות. ראה שמסירות נפש של חסד. אבל זאת באמת מתאימה לביתו של יצחק. שהכל שמה חסד. זה אבותינו הקדושים, אנחנו אומרים בכל התפילות. וזוכר חסדי אבות ומביא גואל לבני ביניהם. בתפילה שלנו, הברכה הראשונה, חובה שכל אחד ואחד יחווה מה שמוצאים מהפה שלו. אבל לא יצא עוד התפילה. רק שיכוון בברכה הראשונה. זוכר חסדי אבות. השתבח שהוא הקדוש ברוך הוא. ראה, מה עשו אבותינו? כתוב שם, היו רצים. הגמרא אומרת, אבות רצו לעבוד את הקדוש ברוך הוא כמו סוסים שהם רצים. באיזה מסירות. התרגים רצת בידוך, ואיך תתחרה את הסוסים? מה זה סוסים? רגים רצת, זה נבוכדנצר. הלך ברגל שלוש פסיעות, בשביל כבודו של הקדוש ברוך הוא. נתן לו הקדוש ברוך הוא מלכות, שלושה דורות, במשך 70 שנה. הוא מלך 45 שנה. בנו אבין מרודך, 23 שנה. נכדו בלשסר, עוד שנתיים זה 70 שנה. צריך את כל, בשביל שלח שלוש פסיעות, לעשות את זה לקודש ברוך הוא. ואיך תתחרה את הסוסים, לאלה שרצו לפניך כמו סוסים, יאבו את העונם. כך רצו בכל כוחם, לעשות את זה לקודש ברוך הוא. איך היו מקרבים את האנשים, לעבוד את הקודש ברוך הוא. אדם שחרו גדול, בשיעור מזכה את הרבים, אין לה מענה ממנו. כמה שיהיה להם גאות, כמה שיהיה להם דן. אם הוא זכה את הרבים, כל זכות הרבים תלוי בו. מנתו גדולה מאוד. יאמר הנביא, התרגים רצת לנבוכדנצר, שהלך ברגל שלוש פסיעות, וירבוך, החליף את המקדש. מה עשה נבוכדנצר לביתו? מה עשה נבוכדנצר? רשע הזה. חריב את המקדש, ששפך דמים של ישראל. ואיך תתחרה את הסוסים? מה אתה, איזה שכר גדול. אתה נותן
ויש שרצו לפניך כמו סוסים. מרב טובך אשר צפפת לרעיך. אדם כשהוא הגיע לגן עדן והוא עשה באמת הרבה תורה ומצוות, הוא יתפעל מה שיראה בעיניו. כמו שאמר רבי אבו, ראו לו 13 פרסימון עד אחיה, פרסימון. נהרו שהיה פרסימון. אבל כל זה למי? הוא אומר לך, אני? ואני אמרתי לריח הגעתי. לתוהו ולהיבק קריטי כוחי. לכן משפטי עם השם. הוא מופתע. כמה היה רבי אבו, אחד מהמורחים הכי גדולים. כמה עסק, הוא הלך אצל המלך, הוא היה שליח נאמן לישראל, היה הולך לדבר עם המלכות, והיו עושים לו כבוד, היו יושבים מסדר של חיילים, נכנס אצל המלך, שרים לו, רבה דעמה, מדבר ענה דעוד מתה, בלך מסרח לשלם, היו שרים לו. יש להם שר מלכותי שיעשו ככה, כדי שיהיה איש מכובד מאוד. היו שואלים אותו אפיקורסים, כל מיני שאלות בתורה, בתנ״ך, והיה עונה להם מנחת אפיים, בשביל מלחמה שערה, והיו יכולים לנצח אותו. והמלך ראה אותו חכם גדול, לכן עשה לו כל הכבוד על זה. כל פעם שהיה בא, באותו בכבוד גדול. פה, אם הולך נתניהו לארצות הברית, עושים לו כבוד, אבל כמה הולך לדבר? פעם שלושה חודשים, פעם ארבעה חודשים. לא כל יום. אם ילך כל יום, ימצאו אותו. פה היה הולך כמדי יום ביומו. כל פעם שבא, יש לו תקף, צו, מסדר. החיילים עומדים, עושים לו המנון, ולכים אותו. איזה כבוד רע. כי חשב שזה מסוק לו כמו של הרב הזה. וכשהוא הגיע לגן עדן, עמוד הפרץ, גמורין עמוד הפרץ, דוחים את הגזרות, וראו לו את שכר שלו. לא האמנתי. אני אמרתי לריח הגעתי. וזכה, כך זה השכר של הצדיקים, והעונש של רשעים אי אפשר לדעת. עומק הדין זה קשה, הרבה צריך אדם לעמול בשביל זכות הרבים. כמה פעמים אמרתי לכם, בידו של אדם, לא יאמר שאני לא יכול, אני אין לי אמצעים. מה אתה רוצה, אני אפתח ישיבה? איפה יש לי כסף? אין לי כסף. לא הייתה ישיבה להשפיע בדברים. זכור בדברים. ולך יש לו חבר, יש לו ידיד, יש לו שכן, שהבן שלו לומד בית ספר חילוני. בית ספר חילוני. מה יצא ממנו? לא יודע, לא שבת, לא כיפור, לא פסח, לא חמץ, שום דבר. והוא הולך משפיע עליו. ידידי, יש לי שני ילדים, לומדים בתלמוד תורה. מה אגיד לך? יש לי נחת מהם, נהנה מהם. הם לומדים שם בתלמוד תורה, איך לכבד את ההורים, לכבד את אביך ואת אמך. איזה כבוד עושים לנו, איזה נחת רוח. הפעם לומדים כולם לפנינו, כולם שניים ביישנים. רחמנא גם לחסדים. איזה ילדים, כל כך נהנה מהם. למה אתה לא תשים במה שלך? תוציא אותו בבית ספר, תשים אותו בתלמוד תורה. תראה איזה כבוד יעשה לך. גידו דברים כאלה שאפשר תוצא, שישים אותו בתלמוד תורה. הוא משפיע עליו. פעם אחת לא ישפיע. הרבה פעמים, פעם, קווה וחזור וקווה. סוף, זה מוציא את הבן שלו, שם אותו בתלמוד תורה, יצא תלמיד חכם, לא יצא תלמיד חכם, יצא פחות, אבל יהיה לשמיים.
שומר תורה, שומר מצוות. מי יעמיד אותו? וזה אחר כך הילד הזה יגדל, יתחתן, יתחתן עם אישה טובה כמוהו. דיינו השבט הרשע, הגורל הצדיקים. כן? צריך להיות לו בנים טובים. דמו ודם זרעיותיו. מי זכה בזה? איש את זה. זה זכת הרבים. לא צריך לעשות עד שיפתח ישיבה. אם יש לו כסף טוב, אלא מסענן, פתח ישיבה. אבל זה אין לו, תפרן, אין לו כלום. תשפיע. יש לך פה, תדבר. דבר עם האנשים. תשפיע על שכן, על קרוב. לא בפעם אחת, לא בפעמים שלא ישמע לו. אבל פעם אחר פעם ינדד לו. לא דיק, כמו שיש לו להרוויח כסף. כמה איש עשה? עושה בכל יכולתו. ואחר כך יושב בסוף פירות. אשרה ואשרה חלקו. הוא אומר חובת הלבבות. אפילו אדם שהוא צדיק גדול כמו מלאך. מי שמזכה את הרבים יותר גדול ממנו. כך אומר חובת הלבבות. למה? בשבה אמונים, כל המצוות, הכל נזכר בזכותו. כמה זה טוב. תחיל אדם לא ימנע לדבר, להשפיע, לעשות בכל יכולתו עם קרובים, ידידים, שכנים. אין אחד שאין לו מכל הדברים האלה. להשפיע עליהם. יראה, זה יודעת איפה הוא הלבן שלו לומד? לומד בצפח הלאוני. יוצא ממנו שורש בורא, ראש בלענה. מה יצא מהם? כאלה שהם מתנגדים לתורה, שונאים את התורה, אלה מהאנשים האלה, שלומדים בספר חילוני. לכן, לקרב אותם, לביהם שבשמיים. כתוב בתורה, כי תפגע שור אויבך, או חמורו תועה, השבת שבינו לו, יש תצפה, שבת עבידה. אם לא חמורו תועה, הוא חברו בעצמו טועה. והוא מחזיר אותו לקדוש ברוך הוא. כמה שכר גדול. עושה השבת עבידה. מקרב אותו לאביו שבשמיים. איזה שכר מגיע לו. אי אפשר לתאר. לכן, מה רטובך? ושספבת לרעיך. פעלת לחושים בה. קדוש ברוך הוא יזכה אתכם. להגדיל תורה לדירה. תקות הרבים. ולכן פרוטיהם בענם הזה. הכלא קיימת לעולם הבא. אמרו צדיק יתור, כי פירים עליהם יאכלו.